שלום כולם, קהילת יוגיו ישראל. אנחנו כאן עם יואב לובוביץ', אלוף ה-OTS הטרי שלנו של פריק תל אביב. יואב מגיש לנו את הדק פרופייל שלו, שאיתו הוא ניצח את הטורניר. אני אתן ליואב להסביר בדיוק את כל ההחלטות שלו, ולמה הוא שיחק את הקלפים שהוא שיחק, ובואו נתחיל. אז אני שיחקתי מאליס, הדבר ראשון לאנג'ן, יש דורמוס אחת, שתי ווייט רביט ושלוש צ'סי ושלוש מרג'ר. זה האנג'ן של המאליס. יש שני בקאפ וויזארד. הסיבה שאני מריץ שני בקאפ ולא שלושה בקאפ, זה גם כי בקאפ חפיס, וגם כי יש הרבה דקים בפורמט שלא ייתנו לך לעשות לינק אחד אפילו, אז אתה לא, ואתה מעדיף שזה יהיה הנד. מורקומו, בורד וייפ, רמובלים. חד משמעית, יאמי עושה... היא לא תמיד סטארטר אמיתי. אני משחק, יש אחד מכל הביסיאל, זה אקסטנדר בעיקר בדק, ואז להנטראפ יש שלושה פוארסים, שלושה דרול, שלוש אש ושיפטר. אני חושב שזה סטנדרטי בפורמט העשרה האלה. ואז בספלים יש שתי אנדרגראונד ואחד מירו, זה לא צריך יותר מירו אחד, ויש טרפורמינג גולדסאר קולדווייק, שני אלה בין הסרטים הכי טובים בדק. מריץ שלושת הטראפים, כל כך אוהב את הטראפ, ניצח לי... עכשיו חייב גם. חובה. הליינים פחות עובדים בלעדיו. יש שלושה אימפרם ושלושה אימפרם, יאמי. כן. המון נון-אנג'ן, המון one-card starters, דק מאוד קונסיסטנט. בחצי מהדק הוא נון-אנג'ן. כן. באקס-דק יש לינק ריבו אחד, אלמיראג' ולינק ספיידר בתוך לינק אחד. לכבד מבירו. כן. יש לינק שתיים ליזארד, ארד וויקיד, ספליט נייט ודהארק. דהארק זה טוב במירו מאץ' נגד בלו נייט. נגד מיצורוגי. כן, זה טוב, זה חובה. זה מדהים, אני מסכים. הגדול ליזארד זה לליינים שאתה מתחיל עם דורמאוס, ו-SP כי זה SP. נכון. יש את שלושת הלינקים של המאליס, זה חובה. אקס קוד פיירול, ואז לאהובי טראלט והפאקג'. כן, הפאקג' הזה מאוד אנדררייטד גם בעיניי. הקלף הזה פשוט כל כך טוב, האפשרות לשים ליריב את הנורמל שלהם בבקו עם פאקביט ושנספל טראפניקייט במירור ובעוד כל כך הרבה דברים זה מספיק והרבה יותר טוב לדעתי מהלייטפורט. והפיוז'ן כתוב עליו שהוא מנגד מיצורוגי ריטואל, זה גם דבר שאנחנו מאוד אוהבים בפורמט הזה. ואז בסיידק יש שני דארקולר וייגקי, שני לייטנינג סטורם, הרפי ודאסטר ושלושה פרסטים. זה בעיקר בשביל גוין סקנד נגד יאמי. הפרסט הוא גם בורד רגר וגם אקסטנדר. זה יכול לחפש, למשל אם אתה צריך אקסטנדר אתה פשוט מחפש את הגולדסאר, והכמות פעמים שאני מחפש אימפולסים הפרסט זה גם. זהו, לגוין סקנד, זה מאוד חזק. יש שני דיימנשל פיצ'ר, ונגד בלו נייט גוין סקנד חובה. זה מונע את הרייג'קי. זה מונע את הרייג'קי ואז פשוט אתה עולה לקריפטר נצח אח, וזה חזק נגד יאמי, זה חזק נגד דרקוטייל, וחזק מאוד נגד חיינה. נכון, ובמילא יש לנו הכנסות כי אנחנו משחקים פואלוס במיין. ויש דילר אחד בסלפרס. מדהים כשהוא טוב. ושלושה סטרייקים. כן, לא. והדקליסט? מדהים, באמת, ליסט מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד טוב, מראה לנו שמאליס עדיין על המפה. אני רוצה להודות ליואב גם על ההשתתפות בסרטון וגם לברך אותו על השחייה. ואנחנו פה נחתוך את הסרטון. תודה רבה לכל מי שצופה. יאללה ביי.